שלום, לשון הרע, איסור חמור, אבל האם מוסתר לדבר לשון הרע תוך כדי טיפול פסיכולוגי, כגון לספר על המצוקה שגרמו לו הוריו, כפי שהפסיכולוג מבקש, או אסור משום לשון הרע? תשובה, כמובן לשון הרע הוא איסור חמור, אבל יש היתר שנקרא לשון הרע לתועלת. כגון להודיע, היזהר מהאדם הזה, אל תלווה לו כסף, הוא גנב, הוא יברח עם זה, וגם פה זה לשון הרע לתועלת, זה חלק מהטיפול. אין הכוונה לבזות את הוריו, אלא הכוונה היא לחלץ מן הטינה הפנימית כלפיהם, וזה אפילו יכול לעזור בתחום הזה. כמובן יש להיזהר, לא לשקר ולא להגזים, לספר רק את הנצרך. רפואה שלמה.